הול קניות מזעזע משיין, ולמה מזעזע? תכף תבינו. אז נתחיל בלוק הראשון. לא, תקשיבו, זה אסון שאפילו איתי בצלאל לי לא יכול לתקן. אני לא יודע למה הזמנתי את זה. אני הזמנתי את זה לפסטיבל, וחשבתי שזה יהיה יפה, אתם רואים אפילו יש מניפה כאילו לא יודע כמו מה אני נראה מזעזע. I don't like this. כאילו, לג'ינס יש פוטנציאל, אבל הוא ענק לי, שמתי חגורה כזאת שגם הזמנתי משם שהיא מכוערת רצח, וזה מכוערת. אז בואו, אין לי יד לגופיות, אבל גם הזמנתי משקף שאמור ללכת עם הלוק הזה, והוא נראה ממש טוב. קוראים לי בשכונה, מלכת השושנים. לא, תקשיבו, אני נראה כמו גרושה עם 6 ילדים. היי, אני דקלה. אז נעבור ללוק הבא המזעזע. טוב, אתם יודעים מה? אולי אני חוזר בי. האמת שהחולצה ממש יפה. אבל המכנס מזכיר את האלבד, אתם מכירים? שלגן חובה כזה, שהמורה פורסת את זה, שמה על זה כוסות יין כאלה, מיץ תירוש, כן? כזה, שמספיק נשפכתי ראש אחד, כל המפה הלכה, אז זה איכות המכנס. חולצה יפה. חולצה אני שומר. מכנס לא. ויש לנו עוד חולצה. תשמעו, אני אהבתי. זאתי נגיד אפילו יותר יפה. וואו. דאם. טוב, אני אהבתי את החולצות. החולצות זה הצלחה. 20 שקל שהיה שווה את זה. בסדר. תעקבו לחלק 2 אם אתם רוצים לראות את המשך העול.